אל תצער. תזכרו, לא הרבה. דבר אחד אחרי השיעור הזה. מי שמצער, זה הסוף שלו. הוא בצרת, הוא בטף, הוא בסוף. ומי שמצער אחרים, הוא גרם לסוף שלהם. אז למה לגמור אנשים? מה זה ייתן לך? נרחפים הולכים ברחוב, רואים איזה מישהו, עושה ככה עם היד, מרחמים עליו. שם בוגרת, בת 50, 60, אתה עוזר לה. אבל לפעמים בפה שלך, אתה גומר ילדים שאימא שלו בבית, עוד מעט גם תעשה ככה. הבן שלה יתאבד, הבן שלה ייגמר. למה אתה עושה את זה? הרי אתה רחמה, אתה אוהב לעזור, אתה בעל צדקה. אז למה אתה גורם לאחרים להזדקק? לא, הלכה טוב, שקט. לא נהנת שם לאכול? מה, איך היה במסדר? וואלה, ברוך השם היה בסדר. איך אוכל? צצה, מצוין, איך כמו אתה רוצה? למה אתה שואל אותי? אתה רוצה ללכת לאכול? אתה שואל אותי. מה, אתה שאני גרום למישהו לבית פרנסה? לצייר מישהו? להשתיך אותו לרחוב להזדקק? התקשר אליי איזה מישהו בקורונה, אומר לי, רבנו, יש לי 4 עובדים. אני 2 יום לא צריך. מה אני עושה? איך אני אפטר 2? בחה לי, מסכן, בחה לי. ואני אמר, כולם אצלי בחורים טובים, איך אני אפטר 2? איך אני אפטר 2? אם לא, אני קרוס. איך הוא בחה לי, מסכן. אני לא מסוגל להזמין אתם לשימוע, לא מסוגל, אומר, לא מסוגל, רבנו. אני שומע את השיעורים שלך וזה, ואני אומר, איך אני אצייר אותם? אני חייב. אם אני משאיר 3, אני גמור. אני חייב 2 לפטר. אמרתי לו, לך אליהם, תשאל אותם, תגידו להם, תקשיב, אתם 4. אני חייב לפטר 2, לא יודע את מי לפטר. אם יש מישהו מכם שמוכן לוותר, אני אפטר אותו. אל תתפטרו, אני אפטר. אשלם לכם פיצוי, מה שצריך אני אשלם לכם. אל תגרמו לפטר אתכם. אתם תלכו הביתה, תחשבו. השתבח שמו לעד, בן תורה אמיתי, בן תורה אמיתי. וגם מי שעבד שם היה בן תורה אמיתי. אומר הרב, אחרי יומיים התייעצו עם האישה, עם הזה. בא בחור, תראו מה זה, זה לא, זה היום בדור שלנו. בא איזה בחור רווק, אמר לו רבנו, אמר לו בוס פלוני, לצורך העניין דוד, אני רווק. אלה נשואים שם, אני הולך. בא השני, אמר, אני נשוי, תראי, אין לי ילדים. אלה שניהם ילדים, אני הולך. אמר לה, השלישי, אומר לו, תראה, אין בעיה, כאילו, אני אלך, השם, זן ומפרנס. הרביעי אמר, אם צריך שאני אעזוב, אני אעזוב. ישבו כל החמישה, המעביד ו4 עובדים. השתיים האלה אמרו, אני נשוי בלי ילדים, אני רווק. זה 3 ילדים. זה 3 ילדים. אנחנו הולכים. כשתבח שם מולד, הוא מספר לי. בחור תושב בצפון. בני תורה. הייתי בשיעור האחרון שם, פעם אחרונה. הוא מספר לי, זוכר שקשרתי אליך וזה, אני רוצה שמח אותך. שהם הלכו, מצאו עבודה, עבדו, פרנסו. והיום ברוך השם הם חזרו אליי, והיום אני מחזיק 7 עובדים. ואף אחד לא נפגע. אתם יודעים למה? כי כשאדם לא רוצה לפגוע, והוא לא פוגע, הוא אף פעם לא ייפגע. תזכרו את זה. תזכרו את זה בר שבע. כשאתה לא פוגע, ואתה לא רוצה לפגוע, ואתה משתדל לא לפגוע, אתה לא תיפגע. תזכרו את זה.